זה. מזדה, נכון. ואיזה אוטו זה? רנו, נכון. ואיזה אוטו זה? יונדאי, נכון. וזה? פולקסווגן? וזה? איזה אוטו זה? רנו. ואיזה אוטו זה, איתי? מה זה? סוזוקי? מה זה? מה זה, איתי? איזה אוטו זה? איזה אוטו זה? פולקסווגן, נכון. ואיזה אוטו זה? איזה סמל זה, איתי? איזה? יונדאי? נכון. וזה? איזה אוטו זה? אתה יודע? נכון, פולקסווגן, כל הכבוד. וזה, איזה אוטו זה? מזדה? סוזוקי. מה זה? איזה סמל זה? מזדה, נכון. מה זה? איזה? יונדאי. וזה? איזה אוטו זה, איתי? סוזוקי. וזה, איזה אוטו זה? מזדה. כל הכבוד. טוב, בינתיים לא פספס. שלום וביי.